אתם תומכים בנתניהו? סבבה. שאלה, ותהיו כנים, נגיד שמתפרסם תחקיר נגדו, משהו חדש, חשיפה, שעוריה. זה יציק לכם? אתם תדרשו תשובות? אתם תפסיקו לתמוך בו? אני יודע מה אתם חושבים עכשיו. תלוי מי פרסם את זה. נכון? אתם לא סומכים על הרבה מהעיתונאים, אז אתם תגידו מה, אם לא יודע. ערוץ 14 יפרסם את זה, תאמינו? אז הנה שאלה. כמה תחקירים התפרסמו עד היום, כלומר נחשף דבר חדש מביך, על נתניהו, בערוץ 14? עזבו תחקיר מפוצץ, כמה פעמים נחשפו דברים מביכים, דברים חדשים שלא היו ידועים על הממשלה הזאת, לא רק על ביבי, בערוץ 14. אוקיי, אז אתם מבינים מה קורה פה? בעצם ניתקו אתכם מכל מקורות המידע האחרים, כי כל השאר זה פייק ואין על מי לסמוך, נכון, כולם שקרנים ומתעלמים מהעוולות במחנה שלהם וכולי, ובעצם נשארתם עם ערוצי תקשורת שמזוהים עם השלטון, אבל בהם אף פעם לא התפרסם תחקיר או משהו שלילי, עזבו איזה ביקורת שהוא לא ימני מספיק, ממש חשיפה על השלטון. אז איך תדעו? איך תדעו כשקורה משהו ממש לא בסדר, שגונבים אתכם, שמייצרים פה סטנדרטים מכוערים בתחבורה ציבורית, בבתי חולים וכו', איך תדעו? אם הערוצי תקשורת היחידים שאתם מאמינים להם, מעולם לא יחשפו משהו שלילי על השלטון. זו שאלה, אין לי תשובה.